מה המצב, מוצ'צ'וס? רציתי לספר לכם משהו. לפני הרבה שנים אני הייתי דוס. חזרתי בתשובה בגיל 32. וראיתי הרבה זרמים והרבה מנהגים והרבה מסורות. ואני זוכר שכשגדלתי, כשהייתי ילד קטן, אז לימדו אותנו שצריך לשים תפוח ודבש. אחרי זה ראיתי כל מיני מסורות שלא שמים את התפוח בדבש, שמים אותו בלי דבש, ויש כאלה שמים אותו בסוכר, ואז יש כאלה שמים תפוח, הם שמים אפרסק, ואלו לא שמים אפרסק, הם שמים אבטיח, ואלו שלא שמים אבטיח, שמים חציל, ואת החציל שמים עם חרוסת. קיצור, מה שנקרא תפוח בדבש, נהיה מה זה סלט? עכשיו ככה זה אל יהוד, כי אנחנו באים כולנו ממקומות, מיני מקומות. עכשיו מה אני מנסה להגיד? אני מנסה להגיד, בואו, תהיו פשוטים, אנשים תהיו פשוטים, הפשטות תמון כל העניין. לא צריך להסתבך יותר מדי. זהו, היה לי פשוט מחשבה כזאת, אמרתי, אני אחלק אותך אתכם, אני אשתף אותה אתכם. אוי! אף פעם לא הבנתי איך אני אומר את השם משפחה שלך. פריאנטה, פריאנטה. עכשיו תשמעו חברים, אני קלטתי שכל... יש איזה פוסט אחד שמה זה צחיק אותי, אמרו כאילו שעשו כל כך הרבה בדיקות של קורונה, ואז מצאו שיש המון המון אנשים עם קורונה, ואז זה אחד אמר שאם עושים הרבה בדיקות של IQ, אז גם כן הלאה מוציא כל מיני דברים שלא ידעו. כל בדיקות שאתה עושה יותר מדי, וכל חקירות שאתה עושה יותר מדי, אתה מגיע ליותר מדי, ליותר להמון דברים שלא ידעת לפני זה. עכשיו למה אני חוזר לזה? כי זה בדיוק העניין של התפוח בדבש. תפוח בדבש, חציל במיונז, כל העניינים האלה. אני אומר, בואו נהיה פשוטים, שים את הפוח בדבש, ויאללה, להתראות, אני כבר מפחד להגיד לאנשים שנה טובה, אני כבר לא יודע מה יהיה. באמת, באמת, באמת. אז מה שנקרא, חברים, תשמרו על עצמכם. האמת, מה שדבר טוב שקרה, זה פתאום שמתי לב שלפחות לא חם. באמת, אני יוצא עכשיו בחוץ, זה לפחות לא חם, אני לפני שבוע מאה חם, בצצות. אז זהו, בכל דבר יש דבר טוב. תראו את זה, אכלו הרבה תפוחים בדבש, מה נקרא, או חציל בחרוסת, או אני יודע מה, ארנב בנסורת, מה שבא לכם, תאכלו. אבל העניין הוא, רק שיהיה לנו שנה טובה. אני חושב שזה העניין, זה העניין, זה הפנים פנים של העניין, שיהיה לנו שנה טובה. שמתי לב שאני אומר, אני שאלת השאלה קאפה, אמרתי, בסרטון הזה. ממש, הסגרתי. אז חברים, אומנם אנחנו עוד מעט נכנסים לסגר, ופה ושם כבר סוגרים פה את העניינים, שם את העניינים. הייתי היום באוניברסיטה, תקשיבו, יש שם משטרת הווירוס. אתה רק מוריד את המסכה, קופץ עליך איזה מישהו מסכים, אומר לך, שים את המסכה. אתה לא מה נסגר איתך, שיהיה בבית הסטודנט, אסור לשתות שם קפה בבית הסטודנט. צא החוצה, צא לשיחים. אמרתי לעצמי, על אליי, מה נסגר? אמרתי לעצמי. אז הוא לי, מה נסגר? אמרו לי, אתה נסגר בבית, לא, עכשיו זה סגר. חברים, תהיו פשוטים. אכלו תפוח בדבש, עזבו אתכם מכל ה... מה שנקרא, המה שלומך של המה נשמע, מה שנקרא. אתם איתי? יאללה חברים. אוי!